ערב טוב לכולם. נלמד היום על סוד הווידוי של יום הכיפורים. ביום הכיפורים ביום הכיפורים מתוודים בכל התפילות. זה מתחיל במנחה של יום הכיפורים, ערב יום הכיפורים ועד נעילה. הן בלחש והן בחזרת השליח ציבור. זה למעשה אחד הדברים המרכזיים. הווידוי. במחזור יש רשימות גדולות של חטאים, על חטא שחטאנו בעניין זה ועל חטא שחטאנו בעניין ההוא. מה מונח כאן בכל העניין הזה של הווידוי? בפשטות, זה עניין של חזרה בתשובה. חלק מהחזרה בתשובה זה וידוי. חזרה בתשובה לפי ההלכה כוללת שלושה חלקים. א', הוידוי, שאדם מתוודה. אדם מתוודה, בית חרטה, ג' קבלה לעתיד. אלו הם ג' חלקי התשובה. ולכאורה התשובה היא דבר פשוט, וידוי, חרטה, קבלה לעתיד. אבל מבחינה פנימית הדברים הרבה הרבה יותר עוצמתיים. אנחנו צריכים לזכור שמה שכתוב בסידור או במחזור זה משהו פורמלי. זה לא תפילה. זה סגולה לתפילה, זה לא תפילה. תפילה זה מה שכתוב אצלנו בלב, לא מה שכתוב בסידור ולא מה שכתוב במחזור. ולכן כשעומדים באמת בתפילה בבית הכנסת או בבית, אז צריכים להיות מרוכזים מאוד מאוד בפנימיות האדם. לקשר את המילים שאנשי כנסת הגדולה כתבו, לקשר אותם אל הפנימיות שלי. מה שכתוב כאן זה נוגע לי, זה לא נוגע לי, זה מעניין אותי, זה אכפת לי, זה כואב לי. זה לא תפילה מה שכתוב שם. הסידור לא מתפלל. אנחנו צריכים להתפלל.
אמרו רבותינו הקדושים, ככל שהאדם מרגיש יותר את החטאים הללו, מתגלה לו אור גדול יותר של כפרת עוונות. זה אחד מהחוקים בכתבי הארי הקדוש, אין אור ללא כלי. וכלי זה תפילה. כלומר, לומר את הרשימה הזו ללא שום הרגשה, אין זה וידוי כלל. זה בדרך כלל מה שקורה. אנשים אומרים אלחת ואלחת, אלחת ואלחת, זה הכל. זה הכל קשקוש אחד גדול. אין כאן לא וידוי ולא תפילה ולא שום דבר. אנחנו צריכים לעשות את זה. אני לא אומר שלא צריכים לעשות את זה, אבל צריכים להתאמץ, לקשר את הדברים לתוך פנימיותינו. עדיף לומר מעט בכוונה, מאשר להגיד את כל המחזור השמן הזה, בלי שום קשר אליך. המחזור של יום כיפור הוא עבה באופן מיוחד. תוך 24 שעות אתה צריך לחרוש את כל הדבר הזה. צריכים לומר את הדברים, אבל האמירה בעצמה היא רק סגולה. צריכים פשוט לקשר את הדברים לתוכנו. וידוי משמעותו הרגשת חרטה וצער וכאב על מה שהאדם עשה כנגד הבורא, או שלא עשה מה שהבורא רצה שיעשה. אז יש פה כמה וכמה רבדים. יש אדם שהוא באמת מצייר לעצמו את זה שהוא מרד במלך, והוא הלך נגד המלך, ושיש כביכול עצבות אצל הבורא, כמו אבא שהבנים והבנות שלו, גם אמא. אני מקבל כל יום טלפונים ומיילים, או מאבות או מאימהות, שהבנים והבנות שלהם התעופפו רחוק לכל מיני כיוונים מוזרים, וחלק מהם גם לא רוצים לתקשר עם ההורים בכלל. ויש פה הרבה מאוד כאב. אז יש צורה של מחשבה כזאת, לצייר את הבורא בצורה כזאת. ובאמת חז"ל אומרים שאדם צריך לצייר את זה. מה שקורה בגשמיות זה מין ענפים למציאות הרוחנית. כל הגשמיות הזאת ניתנה לנו בכדי שהיא תהווה אצלנו מודל לעניין הרוחני. כי העניין הרוחני הוא מופשט, הוא אבסטרקטי, והעניינים הגשמיים הם פשוטים אצלנו. ואנחנו צריכים להקיש מהגשמיות לרוחניות. אי אפשר להבין את הרוחניות בלי הגשמיות. הגשמיות מהווה משל, מודל, להבנת הרוחניות. אז באמת כשאנחנו עומדים ביום הכיפורים או בסליחות, אז אנחנו צריכים לצייר לעצמנו אבא או אמא שמאוד קשה להם עם זה שהבנים והבנות נזרקו לכל מיני מקומות מוזרים ומשונים. יש צורה אחרת, יש צורה שאדם מבין שהוא בעצם פגע בעצמו הכי הרבה.
זאת אומרת, במקום שהאדם ילך בדרך שתנגיש ותגלה את הנשמה האלוקית שבו, אז הוא יסתובב בכל מיני מקומות שמדחיקים את הנשמה האלוקית שבו עוד יותר ועוד יותר לתוך הספסלים האחוריים של התת מודע. אז בעצם כאילו האדם פגם בעצמו, חתך את האפשרויות של עצמו להתקדם כמו שצריך. אבל באמת הדבר הראשון הוא החשוב, חשוב מאוד, כי יש לנו כאן משימה ליצור יחסים אינטימיים עם הבורא. יש משימה, זה לא פשוט, אבל אנחנו צריכים להיכנס לזה ולהתרגל לדבר איתו. ויש כאן מדע מאוד גדול איך לתקשר איתו. מי נותן לנו את ההוראות האלה? אנשים כמו בעל הסולם שהגיעו לגמר התיקון, אז הם נותנים לנו את ההוראות איך ומה לעשות. אחד מהדברים החשובים זה שאדם צריך לדעת בביטחון גמור שכשהוא מדבר עם הבורא, אז הבורא מדבר איתו. זאת אומרת, אם אני למשל מרגיש את הצער של הבורא על המצב של הבנים והבנות שלו, הצער הזה שאני מרגיש זה הצער שלו וממנו זה בא אליי, ולכן אני מרגיש את זה. אנחנו חייבים לקלוט שיש כאן הדדיות גדולה, ומכאן נובעת כל האינטימיות בינינו לבינו. אנחנו לא יכולים לצפות שפתאום הבורא יופיע כמו איזה גודזילה בסרטי הדמיונות, פתאום איזה לא יודע מה. זה לא יקרה. זה הכל בעולם הקולנוע. אבל במציאות שלנו זה לא יקרה. כי הבורא אין לו שום שייכות לחומר ולגוף. ולכן הצורה היחידה שלנו לתקשר איתו זה להיכנס, אנחנו צריכים להיכנס יותר ויותר לסוג של תודעה אמונית מופשטת, שהיא לא כבולה לא בחומר ולא במקום ולא בזמן. כשאנחנו נכנסים לסוג תודעה כזאת על סמך מה שכתוב במחזור, מי שכתב את הדברים במחזור או בסידור זה אנשים קדושים מאוד, בעלי רוח הקודש. הם כאילו נתנו לנו כאן אבני דרך, כל מיני רעיונות, פסוקים. קח את זה, תחבר את זה לתוך התודעה שלך, תדבר את זה עם הבורא, תדבר את זה עם עצמך, תדבר את זה עם הבורא. זו המטרה של הסידור והתפילות והמחזור, פשוט לעשות עבודה, זה סוג של עבודת מדיטציה עם עצמך, בשקט, לעמוד באיזו פינה, ולאט לאט לעשות את העבודה הזאת. לא סתם התפילה נקראת עבודה, עבודה שבלב, כי זוהי באמת עבודה. וכבר חכמים כבר אומרים, טוב מעט בכוונה, מהרבה שלא בכוונה. זאת אומרת, להגיד, לא, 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 להתחיל. אפשר להשתגע מרוב אומס. אילו יותר טוב לקחת את הקטעים העיקריים ולהגיד אותם ולהפנים אותם.
ככל שהאדם מרגיש יותר צער במרידתו בבורא, נמשך לו אור יותר גדול של מחילת עוונות. דהנה בגילוי אור השם יתברך בתודעה של האדם, כאשר האדם סובר ומרגיש את גדלותו העצומה האינסופית של בורא העולם, זה מאיר לתוך התאיו ומנקה אותם. כיפורים, כיפורים זה ניקיון. המושג כפרה זה ניקיון. לכפר פירושו לנקות. עכשיו פה כתוב חידוש גדול. לכך השם יתברך גלגל את כל החטאים לאדם, בכדי שהחטאים יעשו בתוך האדם כלי וצורך לאור השם. אנחנו לכתחילה צריכים להשתדל לא לחטא, והאומר החטא והשוב אין מספיקים בידו לעשות תשובה. אבל אומרים גדולי ישראל, כמו בעל הסולם, כמו רב צדוק הכהן מלובלין למשל, הרבה מאוד מעריך בזה, הרבה, שאחרי שהאדם חטא, הוא צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא גלגל לו את זה, ובשביל מה? זוהי מתנה גדולה. זה מתנה של צער, של כאב, של שריטות, שעל ידם אפשר להמשיך את אור השם. אי אפשר להגיע לשום דבר חיובי בלי צורך. אין דבר כזה בעולם. אני נהנה מהכוס קפה הזאת בדיוק לפי הצורך. ואם אני לא כל כך צריך את זה, אז אני לא נהנה. ואם אני מאוד צריך את זה, אז אני מאוד נהנה. ככה זה עובד. אם אני מאוד צריך את הבורא, אז אני מאוד נהנה. מתי אני צריך מאוד? כשאני מרגיש שאני הולך עקום, כשאני חוטא, שאני אגואיסט, אז אני מאוד צריך את עזרת הבורא. זהו, אין דרך אחרת. בעולמנו זה אין דרך אחרת. יתרון האור ניכר רק מתוך החושך, וככל שהחושך יותר גדול, האור יותר גדול. זהו, זה יום הכיפורים. אז מה המשמעות של הצדיק? הצדיק זה אדם שמצדיק את הבורא בכל מצב. הוא חוטא, אבל הוא מצדיק את הבורא. כלומר, הוא יודע שהחטא גלגל לו הבורא, שעל ידו ימשיך את האור העליון. אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. אין כזה דבר. לא שייך כזה דבר. ולמה? כי אם יש אדם שהוא לא חוטא, אז אין לו כלי לקבל את האור. אי אפשר לקבל אור אם אין לך כלי. אם לכאורה החטאים שלו קטנים, הם שולטים מאוד. בהחלט. כבר אמרו חז"ל את זה, במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים אינם יכולים לעמוד בו. מדוע? צדיקים גמורים הם זקים. אז מה הם כבר, איזה צרכים יש להם? אין להם שום צרכים. דווקא בעלי תשובה, ככל שהם עם רקורד יותר עווה, יותר שלילי, ממשיכים אורות אלוקיים יותר גדולים.
שאני הולך לשוק להביא תפוחי אדמה, אני לא בא עם צלחת, אני בא עם ארגז, כלי גס, וכשאני אוכל בבית תפוחי אדמה, אני לא אוכל מתוך הארגז, אני אוכל בכלי עדין, צלחת. אבל להביא את תפוחי האדמה הביתה, אני צריך כלי גס. עד כדי כך, שלגבי הגאולה השלמה לעתיד לבוא, אומר הנביא, בימים ההם יבוקש את אבון ישראל ואיננו. יבקשו אבונות, אבל כבר הסחורה הזאת לא תהיה יותר. אז תהיה בעיה. אם האור מאיר רק לפי האבונות, ולא יהיו אבונות, איך האור יאיר? זה כמו אדם שיש לו חבית של שמן זית, אבל אין לו שם פתיל. אז מה הוא ידליק? איך הוא ידליק? למה צריך לשאוף? אנחנו לא צריכים לשאוף לגמר התיקון. לכן חז"ל אומרים, טיפח רוחם של מחשבי קיצים. כאילו אלו שכבר מחכים, מתי כבר ייגמר כל הסרט הזה. למה? אנחנו צריכים להגיע למצב של אהבה ולשמוח בעבודה. לא לחכות לגמר העבודה. לשמוח בעבודה עצמה. כי אם אדם הוא מחכה לגמר העבודה, אז העבודה לא תיגמר. רק שהוא שמח בעבודה עצמה, אז הוא יכול לבוא לתיקונו. אז באמת אנחנו לא צריכים לחפש את גמר התיקון. חז"ל אומרים, לא עליך המלאכה לגמור. אל תגמור. לא עליך המלאכה לגמור. כתוב, השם יגמור בעדי. לא עליך המלאכה לגמור, ואין אתה בן חורין להיפטר ממנה. זאת אומרת, בכל מקרה צריך להמשיך לעבוד. וצריכים לשמוח בעבודה. והבעיה שתהיה בגמר התיקון, אז רבי שמעון בר יוחאי כבר דן בה, והוא פותר אותם בצורה מסוימת. כן. כן. נכון. כתוב, אבונותיכם הבדילו ביניכם וביני. כך כתוב. אבל לכן מה האדם צריך לעשות? כתוב, הבא להיטהר, מסיים אותו. אז אם אדם כואב לו על זה שהוא נמצא במצב של אבונות, במצב אגואיסטי, זה כואב לו שהוא נבדל מהבורא, אז הוא בא לבקש מהבורא עזרה. אז זה שתי שלבים, האבונות מבדילים בינינו לבינו. ואז מה אנחנו צריכים לעשות? להשלים עם זה או לצעוק על זה. על זה אומר הזוהר, הבא להיטהר, מסיים אותו. אז זה צריך לכאוב לנו. אם זה כואב, אז יש תפילה. אדם בא להיטהר, מסיים אותו בנשמת הקדישה. וזו הדרך היחידה להשיג נשמת הקדישה. בדרך הזאת. שמגלים לאדם מן השמיים את הרע שבו, מגלים לו את האבונות שלו, ואז אם זה כואב לו, אז הוא בא להיטהר, ועל ידי זה נמשך האור העליון ומתאר אותו.
אז זה בעצם כל עניין הוידוי של יום הכיפורים. זה אמור לכאוב לנו. וכשזה כואב, אז האדם רוצה פתרון. והפתרון הוא נשמת הקדישה. זה מה שצריך לצאת לנו מיום הכיפורים. איך מגיעים לזה? אז יש סדר של עבודה. החוק השלישי של ניוטון אומר שלפי העוצמה שאתה מפעיל כאשר אתה זורק כדור לקיר, בדיוק באותה עוצמה הוא חוזר אליך. לכן חוכמת הקבלה אומרת לנו שלעולם לא יהיה רע באדם אלא לפי שיעור הטוב שלו. אם יש לו טוב קטן, אז יש לו רע קטן. אם יש לו טוב גדול, אז יש לו רע גדול. זה תמיד הולך סימטרי. למה? כשהאדם מתחילים בעבודה בקו ימין, קו ימין זה נקרא שהאדם משתדל חיובי לעשות מעשים טובים ולהיות טוב. אז בשביל להיות טוב, אני ממליץ לכם דבר פשוט, תעשו שיעורי בית, כנסו לחנות ספרים ותקנו ספר של הסופר שמחה רז. לספר קוראים איש צדיק היה. אני מבקש מכולם לקנות את זה ולקרוא את הספר. זה איש שגר בירושלים, נפטר לפני 40 שנה בערך. לקרוא את סיפור חייו ולנסות להחליט שאני מאמץ לעצמי כמה וכמה מדרכיו. כשאדם רוצה להיות טוב, אז עמוד השדרה זה התורה והמצוות. אבל זה הרבה יותר חזק כשאתה קורא על איש או אישה איך הם יישמו את זה בחיים שלהם. אז אני ממליץ לקנות את הספר, לקרוא אותו לאט לאט ולנסות להתחיל ליישם מה שהוא עשה, שאנחנו גם ננסה קצת ללכת בדרכים שלו. יש ספר על אישה שחיה גם בירושלים, גם נפטרה לא מזמן, לפני כמה 20 שנה, 30 שנה. זה נקרא בשם ניחוח ההדס, על אישה בשם הדסה לינדר. כדאי לקרוא את זה, פשוט ביוגרפיה. יש לנו בהיסטוריה כל כך הרבה גברים ונשים שיישמו את התורה, וכל אחד עם האופי שלו ועם הקו שלו. זה פשוט יפה לראות את זה ולנסות ליישם את זה. זה נקרא קו ימין, להתחיל ללכת בדרך הטוב. ואז שיש ימין, יש גם שמאל. כלומר, פתאום אנחנו מתחילים לגלות איך שהגוף שלנו מתנגד לכל הסיפור. הוא לא רוצה. פתאום אנחנו מתחילים לראות כמה שהגוף שלנו הוא מתוחכם, גאון ברמות על, להמציא כל מיני תירוצים למה לא לעשות את המעשים הטובים האלה. זה יכול לפגוע בזה וזה, כל מיני גאון, ג'יניוס. זה נקרא שמאל. קו שמאל זה עניין של הכרת הרע. הכרת הרע זה אור אלוקי. זה לא, אנחנו לא יכולים
לעלות על הרע שבנו. ממש לא. כל ערך ביהדות הוא לגמרי למעלה מהטבע. כל ערך ביהדות, איזה מילה שלא תגידו, תורה, ענווה, זה הכל למעלה מהטבע. אם מישהו מוכר לכם יהדות בתוך הטבע, תדעו שהוא משקר. משקר, זה שקר. היהדות היא למעלה מהטבע. אז גם העניין הזה של הכרת הרע, שאנחנו מדברים עליו עכשיו, אפרופו יום הכיפורים, כן? אז זה דבר שהוא למעלה מהטבע. על ידי העבודה הזאת שאדם עושה, להיות טוב, להיות טוב. אז מתחילים לגלות לו מהשמיים את הרע שבו. וככל שהוא יותר רציני בעשיית הטוב, כך יתגלה לו יותר הרע. אם אדם מחפף, הוא עושה ככה, איזה ככה, משהו קטן שלא יפגע בו יותר מדי בנוחיות שלו, אז הרע לא יתגלה. כתוב על כל פשעים תכסה אהבה. והיות שאנחנו אוהבים את עצמנו, אנחנו דלוקים על עצמנו, מיתים על עצמנו, אז זה לא שייך שאנחנו נרגיש רע בתוכנו. מאוד מינורי מה שאנחנו. כשאדם מתחיל את העבודה הזאת, אז מתחיל להתגלות בו הרע, ואז מתחיל להיכנס בחשבון העניין של התשובה. וידוי, תשובה וכל זה. כן. כן. באופן כללי, אדם שלא לומד את חוכמת האמת, אז באמת לא מגלים לו את הרע. אחד מהתורות הראשונות ששמעתי מהרב זצ"ל, שהיום היה יום פטירתו, הוא אמר לי, ועמך כולם צדיקים. זה אחד מהתורות הראשונות ששמעתי. בן 14. התחדש לי חידוש, כולם צדיקים. אז במילא, אם כולם צדיקים, אז בכלל אין להם שייכות ליהדות. כי היהדות זה רק לרשעים. היהדות זה לא לצדיקים. אין שייכות בין היהדות לבין צדיקים. אין קשר. הרי משה רבנו שהוא בא לקבל את התורה, אז מלאכי השרת רצו לשרוף אותו, ואמרו הקדוש ברוך הוא, השם אדוננו, תנה הודך על השמיים. התורה היא הוד רוחני עצום, תשאיר את זה בשמיים, מה אתה נותן את זה לבני אדם מתונפים? אז הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, משה, תן להם תשובה ניצחת. אז הוא אמר להם, כלום יצר הרע יש ביניכם? זהו, גמרנו. אם אין לכם רע, בשביל מה אתם צריכים תורה? זהו, זה מה שמשה רבנו אמר, זה הכל. אדם שאין לו רע, לא צריך תורה. לא צריך יהדות, לא צריך שום דבר. היהדות זה רק לרשעים. והמח, כולם צדיקים, לא צריכים תורה, לא צריכים יהדות, לא צריכים כלום. כל האלה שעושים פה ושם איזה מעשים טובים, ועושים את זה הכל על מנת לקבל, ובכלל לא עם ההדגשה הזאת של אהבת השם ואהבת אדם, סתם עושים את זה מתוך חינוך. איזה עסק יש להם בכלל עם רע או משהו? אין להם שום דבר עם רע, כולם צדיקים. אצלנו, בבית המדרש, אם הרבי זצ"ל, מורי ורבי זצ"ל, אמר לבן אדם את המילה הזאת, צדיק, גמרנו. זה סימן שהוא למטה מכל ביקורת. זה היה הקללה הכי נוראית שאמר למישהו צדיק, זה היה משהו נורא.
כן. מאשר ליום כיפור? כן. אתה אף פעם לא גומר עם זה. אתה נמצא בחטא בלתי פוסק. כל הזמן לא משתנה, וכל שנה משנה. 24/7. גם כשאתה יושן אתה חוטא. בסדר. לא מרגיש כל שנה צריך עוד פעם, גם לא שיטה חינוכית אבל, לבוא לבן אדם, קודם כל אתה חוטא, בוא תוכיח, בוא נשמע אותך. אבל לפי השיעור הזה זה לא ככה. כי זה לא בוא תוכיח שלא, הפוך, בוא תוכיח שכן. בוא תוכיח שכן. אתה בעצמך צדיק, ואתה לא חוטא. בוא נראה אותך שאתה קולט את הרשע שבך. רק אם אתה קולט את הרשע, אתה יכול לקבל את אור השם. זה כתוב הרבה בזוהר. הפוך על הפוך כל הסיפור. שככל שאדם הוא יותר חוטא, יכול יותר להמשיך את האור העליון. כי אין אור בלי כלי. אין. אז זה לא שאתה צריך להוכיח שאתה לא השם, הפוך. אתה צריך להוכיח שאתה כן השם. זה המשימה. זה בעיה גדולה. שבן אדם ירגיש את זה שהוא רשע, זה בעיה גדולה. אין דבר כזה. חוטא כן, אבל. בסדר. אבל אתה יושן בלילה בסדר? אני עם כל החטאים, אני יושן בלילה בסדר גם. מה אכפת לי בכלל? מה מעניין לי? כן. כן, לא כואב. הדבר היחיד שכואב לי ביום כיפור זה שאי אפשר לאכול. זה הבעיה שלי ביום כיפור. מתחיל מהטוב, כן. אבל צריך להתחיל מהטוב. ימין. מתחיל עם ימין. זאת אומרת, מתחילים עם טוב. כל פינות שאתה פונה לא יהיו אלא לימין. ואחר כך, מהימין מתחיל הרע להתגלות, השמאל. רק בצבא זה שמאל, ימין. הצבא מתחיל עם שמאל. כפרה מקף ניקיון. אי אפשר להיכנס להיכל המלך לבקש סליחה כאשר אדם רואה את עצמו בתכלית השפלות, כולו מלוכלך באגואיסטיות נוראית. לכן מקודם צריכים את אור השם לניקיון, לעשות את האדם שמח, לראות את הנפש האלוקית הנפלאה שבנו, שכולה אמונה ואהבה ושמחה. זאת אומרת, המושג של ניקיון זה לנקות את הרע ולהדגיש את הטוב. זה לא רק סור מרע. כשאנחנו אומרים הבא להתאר מסיים אותו, במה מסיים אותו? בנשמת הקדישה. אז יש פה גם את היכולת
לנטרל את הרע, יש פה גם את היכולת להידבק בטוב. כי באדם יש הרי נפש אלוקית טהורה ומושלמת. אז צריך לקחת את שני הצדדים. ביום הכיפורים, בעשרת ימי תשובה, אנחנו מדגישים יותר את הסור מרע, את חשיפת הרע ואת הבקשה לנטרל את הרע. אחר כך, ממוצאי יום הכיפורים, בימים שאחרי יום הכיפורים וסוכות, זה בחינת עשה טוב. שמאלו תחת לראשי וימינו תחבקני. שמאלו תחת לראשי זה הימים שמראש השנה ועד יום הכיפורים. וימינו תחבקני זה הימים שממוצאי יום הכיפורים.